בסדר, שרשרת. את מן הסתם רוצה שאני אקח את הדבר הזה, אז... ציפיתי שיקרה משהו. יש! ים ים! זה המפתח הגדול. אמרתי לכם לחפש בספינה הזאת. המפתח הגדול? תקרא לי קלברס, חבר. אתה מתכוון לעמוד שם כשהפה שלך פעור כמו אוהב יבשה? או שתיתן לי דחיפה? מה הכינוי שלך, ילד? זק. זק סטורם. שם רב עוצמה. תחלץ אותנו מהבלגן הזה, מר סטורם? אני אפילו לא יודע איך הבלגן הזה נהיה כל כך מבולגן. עומד להיות מבולגן יותר. בשבילם, תסובב את הטבעת ותפיל את כוח שבעת הימים. זה נשמע ממש מגניב והכל, אבל כאילו, לא הייתי בחוג גולגלות מדברות או משהו. תבקש ממני לתת לך את העין של בליז, חבר. מה, אשכרה להגיד את זה? טוב, אתה מעדיף ללכת על הקורה? תן לי את העין של בליז! זה כבר ממש מוגזם! מה קורה לי? טיפה חרוכי, מה זאת אומרת מה קורה לי? יש לך שריון קסמים ולאו מדבר, בחור. אני צריך להחזיק ביד שלך, תלחם עכשיו! אין לך סיכוי. אקח את הלאו שלך עכשיו, ואת היד שלך יחד איתו. איך עשית את זה? אם תישאר עם קלברס, אלמד אותך כל מה שלוחם אדיר צריך לדעת. אני עושה את זה. אני עושה את זה. רק תחזיק חזק, זה הכל. תראו! זה בעצם לא כזה קשה. זק סטורם, סדרה חדשה, מראשון בערוץ זום, מה שבא לכם.